תאמין לי, אתם סתם לוקחים כסף, הרבה כסף. הרבה כסף לוקחים המוניות. איך? לא, אבל הם לוקחים הרבה כסף. אתה יותר גדול ממני. למה, מה, אני אעשיך משהו רע? לא, הצחקת אותי שאתה אומר לו שהם לוקחים הרבה כסף. מה יעשו בחינם? לא צריך להתרגז. מה הולך לקרות היום זה שיוציאו ככל הנראה, אלא אם כן באמת ברגע... אני הרגזתי אותך. מה מעצבן העולם הזה? מה אתה אומר בחלק? העולם הזה, מי שאתה קם בבוקר מרגיז אותך שאתה... כן, לא מבין. לא, לא הבנתי למה הוא הרגזתי אותו אני, למה עשיתי לו. אנשים יש בעולם הזה. יום אני הייתי נוסע בחופשי חודשי יותר טוב. אולי אני אעבור דירה לרמלה, אז ככה לא צריך לנסוע יותר לרמלה. ישר אני אהיה ברמלה. זה בשקט. למה? מה קרה? ככה אתה מתרגז? מה קרה? לא אתה לא קרה, שאני בא מחנה בחוץ. עוד מה תרביץ לי? עוד מה תרביץ לי? בוא עשמה לגב, בוא קף, תבוא. לא, לא, אל תקרא לו, תזהר. אחר כך נסתבך שתינו. אל נסתבך, זה דבר הרבה. זה מטריד אותי, אדם אותי. בוא שכואב. כן, אתה פחות, הצמיחה לא מחלחלת אלינו, אתה אומר. נחכה ונראה מה יהיה מחיר הדלק היום. אני מודה לך על השיחה הזאת, תודה, ושיהיה לנו טוב, מה אני אגיד לך? זה היוסי, אני מתנצל אם התלהמתי. אתה תשמע, זה כואב לכולנו. כואב לי באמת. בהחלט. בוקר טוב ל10 דקות. נשמע שמענו את אביב אנשים עכשיו אני לא יודע מה לעשות עכשיו. יפך אותי. לא משלימים עם כל דבר, אבל עיתונאי, אני לא בדיוק יודע... הרבה זמן, רבע שעה. למה לא שחררים דקה? למה? ראית מתי הוא עזב? שתהיה בריא, ראית? אחרי אני זה שלא אני עכשיו אני אחרי אני עוזב ב7 דקות. אין בעיה. הוא עזב ב8 דקות, לא ב7 דקות. לא, בסדר. זאת תוספת מה גדולה מאוד. אני יודע שדיברתי פעם. יש מיליון נוסעים, נשאיר לך דקה. אין נוסעים בשעות. אתה הצלחת לדבר איתו, אנחנו לא הצלחנו. הם באוצר לא מעוניינים לדבר היום. כן, כי הסעד בסין זה מחכים לשבוע, וכשהסעד בסין, אני חושב שראש הממשלה עושה הרצאה בפועל, אז לא... לכן, הם עושים נכון מבחינתם. אבל האמירה הייתה שיכול להיות שהגזמנו בשימוש. לא, ממש בתקופה שבה הבנזין, הנפט היה מאוד טוב. אבל זאת התוצאה שכאשר חבית נפט הייתה 33 דולר, והדולר נשק ישר למעבר, לשער חליפין בלתי ריאלי של 3 שקלים ו20 אגורות. ואז
הבנזין היה מאוד מאוד זול. אז האוצר אמר לעצמו, וגם לנו האזרחים, אפשר עוד קצת מעט, עוד קצת מעט. מבלי לחשוב מה יהיה כאשר התנאים החיצוניים שוב יחזרו למה שהיו ב-2007. הנה עכשיו אנחנו עומדים. כן, אז השאלה היא עכשיו, מה עושים? אתה שמעת על הצעות החוק שמדברות על לקבוע מחיר קבוע לליטר דלק, וכאשר הממשל... לא, אני שמעתי. של כרמל שמה, חבר הכנסת כרמל שמה. השיטה של עצמה היא נכונה. זאת אומרת, השיטה, איך מטילים מס על בנזין, על כל סוגי הדלק? יש מס קצוב, מה שנקרא בלו, שהוא נקבע בשקלים, גם סביב 3 שקלים. והוא אמור לא להשתנות גם כאשר המחיר של הנפט עולה וגם כאשר המחיר של הנפט יורד. הממשלת ישראל, אמרתי את זה קודם, הפרה את ההיגיון הפנימי של הבלו. והייתה אותו בשיעור מאוד מאוד חד כאשר מחיר הבנזין ירד. זו בעצם פעולה לא נכונה. אתה חושב שגם באוצר, בעקבות השיחה שלך הבוקר עם אותו בכיר באוצר, גם באוצר מתחילים להבין את זה? אני חושב שבאוצר לא מבינים, אני חושב שבאוצר מאוד מאוד היו רוצים לשמור על אותם 8 שקלים ו5 אגורות, או כמה שזה לא יצא שם. אבל זה לא בלתי, הייתי חושב שראש הממשלה יתערב ולפחות בתחום של 20 עד 20. יש נורמלית כולל מלך בחוץ. יש מקום כמה זה להנהג? עכשיו תשמע, אנחנו קוראים גם כל מיני דברים שאומרים באוצר, למשל כמה זה לזה? האוצר שאומר מחירי הדלק בישראל לא גבוהים יחסית, שהציבור ייסע בתחבורה ציבורית, ובעצם נדמה, עושה רושם שבאוצר חושבים שרכב אפילו רכב מתחבורה קרב של ברשותך, זה מתחיל ככה, מוסיפים עוצמת מהירות. יש יום ותאריכות שמילאו כמחצות של שעה לעצור שמתאים השבת בשבוע טבת השעה 100 שנים בקירוב המאה ה-21 לחוק. שירים רגעי קסם, שירים ישנים וחרובים, אף על פי שהם מראשית המאה, מאמריקה וממקום. שירים My Life, My Life, מעבירים אותי מיד לחזייה תחילית, תולדות של כפר, תמה עבודת קודש, רגעי קסם, שירים ישנים ואהובים, לערוב חלומות מרפקים קשובים שפנים שקועים. שירים ישנים ואהובים, לא היה מקום לחוש מה אני יקרה לך, היה מקום רק אחד, שאתה יקר. שירים ישנים ואהובים, My Heart, My Heart, My Heart, ליבי, ליבי, ליבתי, ליבבתיני, נשכחתי, נזכרתי, ליבי הרעב. וזה עליזה מ6 בפברואר 1990, מתוך חדרים כתב עת לשירה, אבות ישורון שכותב על רגעי קסם. תגידי, מה עושה את התוכנית הזאת? אתה תשילי את יותר מחנק. זו תוכנית, הייתי אומר, מיתולוגית. קיבלתי אותו עולה משהו, אתה יודע, כמה 4 שעות. התוכנית הזאת עושה קצת שקט והרגעה לאנשים. כל החדשים, עכשיו דיברת על המיסים, שקט בצהריים בין 2 ל3, אפשר לא לשמוע על המיסים. בלי הברבורים שלנו. בלי הברבורים שלכם, ואנשים אוהבים אותה. אנשים, איך אני אומרת, הצביעו ברגליים, יש רייטינג גבוה מאוד לתוכנית כל השנים. וכנראה השילוב, השירים מרגיעים את האנשים, ומאוד מאוד נעימים. וזה די ברור, הנה אפילו אבות ישורון, שאני דיברתי עם ביטוח, כשהוא פרסם את השיר, אמרה לי שהוא אפילו לא ידע, לא אנגלית ולא צרפתית, כשהוא שמע את התוכנית בצהריים, נרגע ממנה, קיבל השראה, וכתב שיר, הוא קלע בדיוק לנקודת רגעי קסם אהובים וישנים. בהחלט רגעי קסם. עליזה, מה נשמע עכשיו? מה את בוחרת להשמיע לנו ביום, בשידור האחרון של התוכנית, בוא נאמר בעריכתך, כמובן שהתוכנית כאן תמשיך להקסים אותנו. אני אשים את השיר של המלך של אלוויס פרסלי אצלנו. הלו, דני. מה אני אגיד? בסדר, תשמע עכשיו, שלחו לי פה דוח העירייה מרחובות, הגיע למצביח ב-30, והעבירה הייתה ב-30 ל10 2011. כן, דוח, 250 שקל. תביא, אני אבדוק.
בסדר. טוב, אני אומר שמה, תנסה לא לעמוד שמה בבלגן, שמה בחנייה, בפנים, אל תעמדו. איפה נעמוד? איפה? אתה כל הזמן... חבל הכסף הזה סתם לשלם, חבל. אני אביא לך את זה. תביא, אני אבדוק של מי זה. ביי. טוב, ביי. העירייה זה זה באורחות ובתוך זה. כן, זה ממש מוצפע. כאן כסף בחינם עלינו. אדם פונה, זה ישר מפתח. אבל שיכולנו בידע פתרון טוב. משרד הפנים זה בדרך שלנו. ענק? משרד הפנים פה זה בדרך? כן, תחנה מרכזית. תראה את הממשלה.